בעלי עסק שלום רב, כאן לנה מגיד, מלווה עסקים ליצירת סדר יום מנצח מ-www.time management co.il. ברוכים הבאים להדרכה. היום אנחנו נדבר על מה יגרום להספקים גבוהים בעסק שלכם. בעלי עסק רבים מנסים לבצע מספר רב של משימות בבת אחת, וזאת טעות. זאת טעות ענקית. זאת משום שמשימות רבות בבת אחת גורמות לאובדן קשב ופיזור בביצוע המשימות. הדבר הכי בעייתי שהפיזור הופך להרגל. ההרגל הוא מאוד בעייתי, משום שהוא מקבע את פילטר המחשבות שלנו. כל גירוי סביבתי מפעיל את החושים שלנו ומפעיל את הפילטר, והפילטר מקבע את עצמו ולא מאפשר להתקדם. הפילטר יושב במוח, וכל מידע שמגיע מבחוץ, מגירויים סביבתיים, דרך החושים שלנו, עובר דרך הפילטר. כך למעשה אנחנו מקבלים מידע שתואם את פילטר המחשבות, שמשפיע על התנהגות שתואמת את הפילטר, וגם מגיעים לאותן התוצאות שתואמות את אותו הפילטר. מידע שאינו תואם את פילטר המחשבות, הוא מסתנן החוצה, אבל מביא אותנו בסופו של דבר לאותן התוצאות של פילטר המחשבות. מכאן ומכאן אנחנו מגיעים לאותה התוצאה. אנחנו מפעילים את פילטר המחשבות שוב ושוב, ובכך מחזקים את ההרגל השגוי. לכן חשוב כבר היום להתחיל לטפל בפילטר המשימות, להקדיש זמן ראוי לכל משימה ומשימה, ובכך להגיע להספקים גבוהים בביצוע המשימות שלכם. כבר היום עליכם לטפל בפילטר המחשבות שלכם. כבר היום עליכם להחזיר את הקשב לידיים שלכם. להתראות בהדרכות נוספות.